נראה מדוע בשיווי משקל החיסכון הלאומי S שווה להשקעה הנקייה. במשק סגור מתקיים שהתוצר Y שווה ל-C ועוד G ועוד I. אלה שימושי התוצר. תוצר שווה לצריכה פרטית ועוד צריכה ציבורית ועוד השקעות. אם נעביר את סך הצריכה לצד השני, לצד התוצר, נקבל ש-Y פחות C פחות G שווה ל-I. מה אנחנו אומרים Y פחות C פחות G? כל התוצר שהמשק מייצר, פחות מה שאנחנו צורכים כצריכה פרטית ומה שאנחנו צורכים כצריכה ציבורית, למעשה זה מה נשאר לנו, מה אנחנו לא צורכים. אז מה שאנחנו נמנעים מלצרוך זה למעשה החיסכון שלנו. אז החיסכון שלנו מוגדר כהימנעות מצריכה. למה הוא שווה? הוא שווה בדיוק להשקעות. אז חיסכון, ניתן להגדיר אותו, חיסכון שווה הימנעות מצריכה. אז במשק סגור מתקיים ש-S שווה ל-I. כלומר שהחיסכון הלאומי שווה להשקעה הנקייה. נראה מה זה דוח היווי הון של משק סגור. אז במשק סגור דוח היווי הון נראה באופן הבא. אז יש לנו מצד אחד, אנחנו רושמים את מקורות החיסכון שלנו, מקורות החיסכון, ומצד שני אנחנו רושמים חיסכון ואת ההשקעה. אז ההשקעה שלנו I היא ההשקעה נקייה. איזה חיסכון יש לנו במשק סגור? במשק סגור יש לנו 3 סוגי חיסכון. יש לנו חיסכון ממשלתי, SG, מסמנים אותו חיסכון ממשלתי. יש לנו חיסכון אישי, SP, חיסכון אישי, מה שאנחנו נמנעים מלצרוך באופן אישי נקרא חיסכון אישי, ויש לנו חיסכון עסקי. חיסכון עסקי הגדרנו כמצב שבו הפירמה לא מחלקת את הרווחים. כלומר, רווחים לא מחולקים. ובשיווי משקל חייב להתקיים שהחיסכון, בסך הכל מקורות החיסכון, חייבים להיות שווים להשקעה. זאת אומרת ש-I הזה חייב להיות שווה לכל המרכיבים האלה, ולכן אנחנו אומרים שבשיווי משקל ההשקעה הנקייה שווה לחיסכון הלאומי. החיסכון הלאומי מורכב מחיסכון עסקי, מחיסכון אישי ומחיסכון ממשלתי. אם נחבר את 3 המרכיבים האלה, נקבל את החיסכון הלאומי של המשק. זה נכון למשק סגור. במשק פתוח מתקיים חיסכון מסוג אחר ונראה אותו. במשק פתוח אנחנו יודעים שהמקורות של המשק זה Y, תוצר ועוד יבוא. התוצר ועוד היבוא שווים לצריכה הציבורית ועוד הצריכה הפרטית ועוד השקעות ועוד הייצוא. זה דוח מקורות ושימושים של משק פתוח. אם נרשום את זה באופן הבא, Y שווה ל-G ועוד C ועוד I ועוד אקספורט פחות אימפורט, שזה עודף היבוא, אנחנו יכולים עכשיו לאפיין את החיסכון של המשק. אז מה זה החיסכון של המשק? אם ניקח את התוצר ונוריד ממנו את הצריכה הפרטית ונוריד ממנו את הצריכה הציבורית, נקבל שבצד השני נשאר לנו השקעות ועוד עודף הייצוא, אקספורט פחות אימפורט. מה הגדרנו חיסכון? חיסכון מוגדר כהימנעות מצריכה. אז כל התוצר שאנחנו לא צורכים אותו, כלומר התוצר לאחר שניקינו ממנו את הצריכה הציבורית ואת הצריכה הפרטית, קיבלנו שזה שווה ל-S. הימנעות מצריכה שווה לחיסכון, אז החיסכון שווה ל-I ועוד אקספורט פחות אימפורט. כלומר שבמשק פתוח מתקיים שהחיסכון של המשק שווה להשקעות ועוד עודף הייצוא. ככל שהיבוא גדול יותר, אז החיסכון נמוך יותר. זה מה שמתקבל מהשוויון הזה. ככל שהיבוא גדול יותר,
החיסכון של המשק קטן יותר. זה נובע מהשוויון המתמטי הזה. ואיך נראה דוח היווי הון של משק פתוח? דוח היווי הון של משק פתוח ייראה באופן הבא. מצד אחד יש לנו את ההשקעה הנקייה, ולהשקעה הנקייה אנחנו מוסיפים את הייצוא של המשק, זה עמודה אחת. בעמודה השנייה אנחנו מפרטים את סוגי החיסכון שיש למשק, שזה חיסכון עסקי, SB, חיסכון ציבורי, SG, חיסכון אישי, SP, ועוד יבוא. אז הטור הזה של החיסכון ועוד היבוא חייב להיות שווה להשקעה ועוד הייצוא. דרך נוספת שאנחנו יכולים לרשום את דוח היווי הון זה באמצעות העברת אגף של היבוא לצד השני. אז יהיה לנו עכשיו, אם נעביר את היבוא לפה, נקבל מינוס IM, ופה נבטל את ה-IM, ואז נקבל שזה למעשה עודף הייצוא. אז עודף ייצוא ועוד השקעה שווה לחיסכון העסקי, ועוד החיסכון הממשלתי, ועוד החיסכון האישי. סך הכל העמודה הזו שווה לעמודה הזו. אז צריך לשים לב, האם אומרים לנו שבמשק נתון יבוא וייצוא בנפרד, או נתון עודף ייצוא. אם נתון עודף ייצוא, נשתמש במשוואה הזו.